פה וכל האנשים פה כי אכפת לנו. אנחנו פה כי העולם לא מספיק מודאג ממה שקורה, ובעיניי ובעיני כל האנשים שנמצאים פה, זה יכול לגרום למשהו הרבה יותר גרוע ממה שנראה בינתיים לעולם. ואנחנו כאוקראינים פה חושבים שזה גם חלק מהאחריות האישית שלנו, של עצמנו, לצאת ולהודיע לעם, לעם ישראל, שגם סבל מאותם דברים לפני פחות מ-80 שנה וכבר כנראה ששכח. ואנחנו מאמינים שהמדיניות של ישראל בכל הנושא הזה היא לא נכונה, היא מדיניות של אדישות, ואנחנו פה כדי להזכיר לישראל שעל אותה מדיניות ישראל עדיין מגנה את המדינות באירופה בזמן מלחמת העולם השנייה. Те, що ми бачимо, що коїться зараз на кордоні з Росією, це дуже небезпечна річ. Я б даже сказав, що Путін – це як маленький Гітлер. Ми ще цього не розуміємо, але ми, українці, ми повинні всьому світові донести, що вони повинні схаменутися і стати на сторону України, підтримати її. Треба не дозволити Путіна розв'язати всесвітню, третю всесвітню війну і окупувати території України і далі, бо вже є окупований Крим, мій Крим, в якому я народилася, і вбивати українців. Бо в 21-му сторіччі, коли ми пройшли вже дві світові війни, це дуже великий злочин дозволяти будувати новий Третій Рейх. Український народ вже 8 років потерпає від російської агресії. І я просто не міг не прийти, щоб підтримати і щоб показати, що Ізраїль, люди, які живуть в Ізраїлі, теж підтримують Україну. Привернути увагу до проблеми в Україні, про те, яку політику веде Росія проти України, що багато брехні зараз в світі коїться, і що ми підтримуємо Україну всім серцем, ми з Україною. אנחנו יצאנו לקריית ממשלה של ישראל עם בקשה אחת, לא להישאר בצד. אנחנו בארץ יש קהילה יוצאי אוקראינה מאוד מאוד גדולה, אבל זה לא הסיבה למה אנחנו כאן. יש פה גם ישראלים, גם יוצאי ברית המועצות, שמבינים שיש היום סכנה ממשית, סכנה ממשית של פריצת המלחמה, אוקיי? במרכז אירופה. עכשיו, אני מאמינה אישית שאדישות זה שווה מלחמה, וברגע שאנחנו אומרים שזה לא, זה קורה שם, איפשהו רחוק, וזה לא קשור אלינו, זה לא יפגע בנו, זה באמת, זה טעות. כשקורה משהו בישראל, אנחנו כל פעם מתפעלים למה העולם שותק, למה העולם לא מדבר, למה העולם לא תומך, אוקיי? אנחנו כל הזמן שואלים את השאלה הזאת. ועכשיו אני שואלת, אוקיי, ואיפה ישראל?